איך לומר קודר, אחרים יקראו לזה קבוי, נראה מאוד מאוד רציני, השאיר מבט לפנינו, לא שינה איזושהי הבעה, לא חייך, כמו שבדרך כלל אגב רואים אותו, שולח קריצה או חצי קריצה לעבר מי מהעיתונאים שנמצא שם מולו. לאחר מכן קצת התרכב כאשר הגיע ראש הממשלה הדני, הציג לו את הפמליה הישראלית, שבעצם במשמר הכבוד קיבלה את פניו, מספר קטן מאוד של שרי ממשלה אגב היה שם, השרה רוחמה אברהם, השר רוני בר-און, שר הבריאות, זה הכל, הרבה פעמים אנחנו רואים שם פמליה הרבה יותר ארוכה, אבל גם ראש הממשלה יודע שציפי לבני כרגע הקדימה את חבריה לסיעת קדימה, הקדימה את חבריה השרים, שכולם התעסקו כמוה, צריך לומר, היא מבחינתה החליטה לצאת ראשונה, אהוד ברק סלל עבורה את הדרך, והיא החליטה להמשיך ולסגור את הקירות הפוליטיים האלה על כיוונו של ראש הממשלה. שמקום מנשה, תודה רבה. כרוניקה ישראלית 2008, מגפת הסכנות שוברת שיאים חדשים, הפעם בבית החולים קפלן, הרופא הדקור מאושפז במצב קשה, ספק לנו לחזור לרופא, אנחנו גם שלום בעניין הזה, לפחות נפתור שמחה והשלום. קודם כל, מה שלומו של דוקטור גיא? מצבו של דוקטור גיא כרגע מצב יציב. הפגיעה המרכזית של המפחידה היא בעמוד השדרה עם פגיעה נאורולוגית, אבל אפשר לומר שמצבו כרגע יציב. אתה דיברת איתו מאז שהוא נפטר? מאז שהוא נפטר דיברתי איתו, ובעצם מהשיחה שלי איתו הוא לא מבין מדוע החולה הזה דחף אותו, כי הוא לא שם לב לאיזשהו אירוע חריג או לאיזשהו ויכוח חריג. יש חשש שהפגיעה הזו גרמה לנותף כזה למעשה שאולי הוא לא יוכל להמשיך לנתח יותר ממה שהבנתי? אנחנו יודעים שהשיקום הזה יהיה שיקום מאוד ארוך, אנחנו מקווים שהוא ישתפר למצבו, אבל חייבים להיות אופטימיים. זה נכון, אתם